שלום עליכם צופים יקרים. כאן הרב הראשי המוטורי לישראל משה דוד חי בוסקילה. והשבוע אני רוצה להמליץ לכם לבקש סליחה ומחילה מכל מי שבטעות אולי דרסתם אותו. זאת אומרת לא מכל אחד ואחד שדרסתם, רק לאלה שנשארו בחיים. אלה שלא, כפרת עוונות. אוי, אתה בסדר? כן, אני בסדר גמור. לא, כי אתה עשית קולות כאלה, אני חשבתי שם. לא, זה שום דבר, אני פשוט שמן. כן, והשמנים זה ככה לפעמים. מה אתה אומר? כן. זה חדש לי. כן. אני אף פעם לא הייתי קודם עם שמן. שמן. כן, וזה מפריע לך שאת עם שמן? לא, אני דווקא, אני מנסה למצוא את האיש שמאחורי שומן. כן. כן. אז איזה מין בן אדם אתה? חסר ביטחון. באמת? חבל. גם שמן וגם חסר ביטחון. זה קורה לפעמים שזה בא ביחד. אז נגיד, באיזה ספורט אתה הכי... לשיר, אתה יודע? אני נורא אוהבת לשיר. אתה יודע לשיר? אני, כן, אוהב לשיר. יופי, אז בוא נשיר משהו. בכיף, מה? אופרה? מזרחי. מזרחי? מזרחי. לא אופרה? לא אופרה. אני דווקא חשבתי שאתם יודעים, טובים באופרה. לא, זה פברוטי. הוא מכל השמנים, רק הוא. מזרחי, אה? כן. מזרח רחוק? לא. מי אמר, כולנו גויסנו בשם החיים, משורה משחרר רק המוות. זה היה סמל מחלקה שלי בטירונות. וככה העברתי 3 שנים. דיכאון, תאמיני לי. צעקתי הצילו! אבא שלי נפל לתוך הספה והוא לא יודע לשחות. הסתכלו עליי כאילו אני אידיוט. למשל, רק לתת לכם דוגמה. לפני כמה זמן באתי לגן אשכול גנים, לגן רקפת, לעשות לי קבוצת מיקוד של ילדים. לראות איך מגיבים אליי ילדים בתור כוכבת ילדים. מה אומר לי הזה בשער? חופש חנוכה עכשיו, אין אף אחד פה. איזה מעצבנים הילדים האלה, לא יכלו להודיע? הייתי מביאה להם מכות, הייתי מוציאה להם את היד מהכתף. זה לא כזה נורא, זה קורה. זה כואב בהתחלה קצת, בשנה, שנתיים הראשונות. לא היסטרי. למות? לא. לכבוש את ההר? לא. לא זה ולא זה? לא. אז איך? לחיות ככה סתם בבינוניות? לא. אז איך? אני קולט עליך. אתה יודע משהו שאני לא יודע. לא. פיליפ! אני עומדת באמצע נתיבי איילון עם שעון קוקייה. שכל פעם שיוצאת קוקייה, היא לא עושה קוקו, אלא היא עושה וואה. אבל כל הנהגים נבלים ואף אחד לא עוצר לי טרמפ. עד שבאה מכונית משטרה והחרימה לי את השעון בגלל הבהלת הציבור. אבל היא נתנה לי שעון זברה במקומו. שכל שעה יוצאת זברה והיא לא עושה כלום. כי לזברה אין קול, יש רק פסים. זה לא להאמין. אז באותו יום סגרנו מוקדם והלכנו לאכול בפול של נחמיאס. ככה שנינו. ראה אותנו נחמיאס ביחד, אמר וואי, חזי ושימון ביחד, אז מי נשאר בחנות? אמרנו אף אחד לא נשאר בחנות. אנחנו עכשיו משקיעים בלהיות ביחד. ואז הלכנו על חזי הביתה, חזי שם תקליט של אבנר גדסי, ונורא התרגשתי, כי זה התקליט הראשון שחזי קנה לי, שהיה לי בר מצווה. אפילו שאחרי זה הוא לקח לי אותו. ואז חזי חיבה את האור, ואמר, יותר נעים ככה, לא? אמרתי לו, הרבה יותר נעים. באמת, היה מאוד נעים, ואז ראינו 2 סרטים של קלינט איסטווד, ואני ככה
נרדמתי לחזי על הכתף, ישנתי כמו טאטלה. מה זה היה? וב4 בבוקר חזי מעיר אותי, אומר לי, שמעון יא דביל, קום, לך הביתה, מה קרה לך? תישן כמו בן אדם. אבל אני חשבתי שהערב הזה מאוד חשוב, כי, תראה, מאוד חשוב, הביחד. הרי לא צריך לשכוח שאנחנו ככה. אנחנו עם כל הלחצים בעבודה, ושיש כל מיני פרויקטים, יש תחרותיות במקצוע הזה, בענף הזה יש תחרותיות, אל תשאל. ויש פרויקטים מאוד חשובים. אמנם בציפורניים, אבל מאוד חשובים. תראה איזה חמוד הוא שהוא ישן. תסתכל. וככה בעיקרון שותים עם קש. רק שחייבים קש. בלי קש זה לא נראה טוב. תאמינו לי.